אבל עצם המיזם כולו, יש תמיכה גורפת של עשרות תלמידי חכמים גדולי ישראל. הייתי רוצה לשאול אותך שאלה אישית, ממש אישית. אפשר? שמחה רבה, ננסה. תעמיד את עצמך במצב שהבן שלך בא או הבת שלך ואומר לך, גם אני נמצא במצב הזה. איך אתה מגיב? זו שאלה מאוד קשה, כמובן, שאני התמודדתי איתה הרבה פעמים בעבר, באופן התיאורטי, מאחר ואני מלווה הרבה מאוד הורים שנמצאים מול השאלה הזאת. במשך העשור האחרון, בליווי שלי של נערים הומוסקסואלים, באחוז עצום של המקרים, למעלה מחצי המקרים, נגררתי גם להתמודדות מול ההורים. והקושי של ההורים הוא קושי גדול. אני מקווה שהשם יתברך יעזור לי לראות את הטוב שבכל דבר. כמו שבכל מקום צריך לראות את הטוב שבכל דבר, גם כאן לראות את הטוב שבכל דבר, לדעת להתמודד עם זה נכון, לקבל את הבן שלי כמות שהוא, לאהוב אותו, ולתת לו, אני קורא פה כרגע לכל ההורים שנמצאים בסיטואציה הזאת, חבקו אותם, תנו להם הרבה אהבה, תנו להם הרבה חום, תתמכו בהם, ותנסו לעזור להם, כמו שאמרנו בשלב הראשון, להשתנות, ואם השינוי הוא בלתי אפשרי מאיזושהי סיבה, לחיות את חיי תורה והמצוות השלמים והמלאים שלהם, מתוך מחויבות מלאה להלכה, מתוך אהבת השם ויראת השם, אני מאמין שזה אפשרי. אני ראיתי הרבה זוגות שחשבו, הרבה משפחות והורים שחשבו שחשך עליהם עולמם. כאשר ישבתי איתם ערב בבית בשעה 1 בלילה, עם הילד הבוכה שלהם, חזרנו ביחד משיחה ארוכה ודיברנו עד אור הבוקר, והילד סיפר להם מי הוא ומה הוא, וההורים היו ממש במצב נורא. והיום, שנה, שנתיים, 3 אחרי, הם חיים אחרים לחלוטין. הם ליוו את הילד, הם תמכו בו, הם ימינו לו את הטיפול הפסיכולוגי. למשל, כדוגמה, זה דבר משמעותי מאוד, הטיפול הפסיכולוגי עולה הון עתק. עשרות מהנערים שפונים אליי מתקשים לעמוד בזה בגלל שהם לא יכולים לספר להורים, כי חושבים שההורים יהרגו אותם או שההורים יתמוטטו בעצמם. אם ההורה ישדר לילד שלו, ילדי יקר, אני אקבל אותך, תהיה אשר תהיה, ואוהב אותך, תהיה אשר תהיה, וזה לא עבירה להיות בעל נטייה כזו או אחרת, אז הילד ידבר חופשי, הבית יהיה בית בריא, והדברים יצאו החוצה. ודרך אגב, בהערת סוגריים כבר הזכרת את זה, דבר מעניין הוא שהזוגות שאנחנו חיתנו, חלק גדול מהם, אחרי החתונה התאפשר להם לבוא ולספר להורים מה שלא יכלו לספר להם לפני זה. דווקא החתונה אותי אפשרה להם את זה, כי האיום, הפחד מזה שהילד שלי כזה, ולכן לא יוולדו לו ילדים ולא יהיו נכדים, אז זה הוסר, הנה, יש לי ילד, הוא התחתן, הכל בסדר. אז בא הבן ומספר להוריו, הבן בן ה-30, כן, הילד בן 30, והוא בא ומספר להוריו, אני כזה וכזה, ובחרתי להקים בית עם אשתי, שגם היא כזו, והרבה מאוד מהזוגות שליווינו, רק אחרי החתונה התאפשר להם לספר. אז לכן אנחנו באמת מסכמים בזה שאנחנו פונים לכל ההורים בפנייה חמה וגדולה, תהיו איתם, תלוו אותם, תתמכו בהם, תאהבו אותם, ואפילו תפתחו להם את הפתח מראש. אף אחד לא יכול לדעת, ילדים האלה יכולים להסתובב בכל בית. תפתחו מראש פתח, דברו על זה עם הילדים שלכם. אמרו להם, ייתכן שאתם כאלה, נקבל אתכם נכון. הרב להראל, פתחנו בהצעה טכנית, סיימנו בהמון רגש ובהמון קבלה. בהחלט היה מרגש והיה מעניין. אני מבקש להודות לך על הדברים האלו. תודה לכם, שמחה רבה, ויהי רצון שנזכה לעשות ולהצליח כולנו ביחד. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי ההתפתחויות מסביב לסוגיה הרגישה הזו. לילה טוב. לילה טוב, נורא.